טוב, בסדר, אז אנחנו נתחיל בעזרת השם. אני יכול לומר שאנחנו פחות או יותר מתחילים סוגיה חדשה. אז אנחנו נמצאים במסכת שביעית, פרק עשירי, הלכה א', ובעצם התגלגלנו להתחיל לדבר על כל מיני סוגים של שעבודים של שדה, בגלל שהסוגיה הראשונה פתחה בשאלה של איזה שעבוד ואיזה אחריות נחשב או לא נחשב לעניין שמיטה. ואגב, התגלגלנו לסיפור הבא. המשעבד שדה לחברו והלך ומחרה. אולי כדאי לי כאן להקדים ולומר, לשעבד שדה יש בעצם שניים, אולי אפילו שלושה סוגים. יש סתם שיעבוד, שהנכסים שלי משועבדים. אחרי זה יש מה שנקרא, לפחות בלשון הבבלי, הפוליטיקי. זאת אומרת שהלווה אומר למלווה, הפוטה קאי, כלומר הוא מצביע על שדה ואומר לו, תשמע, אם אני לא משלם, קח את השדה הזאת. זה רמה אחת, ואחר כך יש הפוטיקי מפורש, שבו הלווה אומר, תשמע, השדה הזה, ורק השדה הזה משועבד לך. ובעצם הבבלי, בגיטין וביבמות ובבבא בתרא, כל הזמן, יותר נכון הראשונים שם, די מתייסרים ומתלבטים כשכתוב משעבד שדה לחברו, על איזה רמה של הפואטיקה מפורש, ונפקא מינה למה אפשר לעשות עם שדה שמשועבד ברמה של הפואטיקה, או ברמה של הפואטיקה מפורש. והם בעצם דולים תשובות מתוך הסוגיה שאנחנו עכשיו דנים בה. על כל פנים, אז המקרה פה הוא לכאורה מקרה פשוט, המשעבד שדה לחברו, אני שעבדתי את השדה למי שילבה לי כסף, ואחר כך הלכתי ומחרתי אותה. הלכתי ומחרתי שדה משועבד. השאלה היא האם המחר הזה חל או לא. למי נפקמינה אם המחר הזה חל או לא? אז נפקמינה אחת מיידית היא אחר כך שהמלווה בא וטורף את השדה הזה, האם הוא יכול להגיד, אני רוצה גם כן את כל הפירות של השדה למפרע, מאז שהשדה השתעבד לי, או הוא יכול רק לומר שהשדה שלי הוא מכאן ולהבא. זה מעניין שהירושלמי כאן לא אומר על זה מילה וחצי מילה, הוא רק דן בשאלה האם היא מכורה או לא, והוא לא שואל מה הנפקמינות. על כל פנים, רב אחא אמר מכורה לשעה. זאת אומרת, דעת רב אחא שבשדה משועבד אפשר למכור, כן, המכירה חלה, אבל זה מכירה לשעה, כי כמו מכירה ארעית או זמנית, כי ברגע שיבוא המלווה ויטרוף את הלקוחות, אז זה חוזר אליו. רבי יוסי אמר, אינה מכורה לשעה. לא, המכר הזה בכלל לא חל, שדה משועבד, הלווה לא יכול למכור אותו. טוב, מחלוקת. כמו שאמרתי לפני כן, הירושלמי בכלל לא דן בהשלכות של המחלוקת הזאת, והאמת היא שבשלב ראשון הייתי אומר שאולי ההשלכה הכי חשובה לענייננו זה האם השביעית משמטת. הלוואה עם שיעבוד כזה. כי אם השדה אינה מכורה, זה אומר שלמלווה יש אחיזה חזקה באותו שדה משועבד, וממילא היינו קוראים ולא את של אחיך בידיך, זה כמו משכון כזה, שבו פתחנו את הדיון בירושלמי. ואילו לפי רב אחא שאומר שהשדה מכור, אז האחיזה שהמלווה באותו שדה היא פחותה, ושם יש אותו מקום עיתון שהשביעית תשמט אותה. טוב, על כל פנים מחלוקת רב אחא ורב יוסי, והירושלמי מיד בא ואומר, חילי דרב יוסי מנהדה. עכשיו הביטוי הזה, הטרמין הזה, חילי דרב פלוני מנהדה, הוא מונח מאוד מדויק ומאוד נפוץ בירושלמי, והמשמעות היא שעכשיו אנחנו הולכים להביא איזשהו מקור ספרותי שתומך, הוא מוכיח את שיטת רב יוסי. זאת אומרת, אני מצפה עכשיו בשורה הבאה לראות איזושהי ברייתא
שממנה משתמע באמת שהשדה אינה מכורה. כן, וזה מה שכתבתי כאן בצד. הבעיה היא שבסוגיה שלנו אין את זה. אנחנו ממשיכים הלאה. אין, בואו רק שני אחת. אין לנו כאן מקור סיפורי. חילי דרב יוסי מנהגה, ומיד אחר כך מביא מאיזשהו סברה. שור מצוי הוא להבריחו, שדה אינו מצוי להבריחה. ואני חוזר אחורה לרגע, אז יש לנו כבר איזושהי בעיה, אני יודע, נקרא לזה בעיה טכנית או בעיה טקסטואלית כאן בירושלמי, חילי דרב יוסי מנהדה, אני מצפה לראות מקור ספרותי, מקור תנאי, שתומך בשיטת רב יוסי, ואני לא מוצא את זה, מיד הולכים ומביאים לנו איזושהי סברה. והשאלה היא איך, איך, איך להגיב למצב כזה. ובמפרשים כאן בעצם יש לנו שני כיוונים. כיוון אחד הוא, טוב, כנראה שחל כאן איזשהו שיבוש במסירה, פעם היה פה איזשהו מקור, אבל מה לעשות, המקור נשמט, הלך לאיבוד. אנחנו רגילים לזה שבירושלמי יש כל מיני בעיות טקסטואליות, אולי זה מה שקרה כאן, חילי דרב יוסי מנהגה, יש לנו חור, לא יודעים מה היה כתוב שם, ונשאר לנו רק ההמשך. זה כיוון אחד שתכף אנחנו נבחן, והכיוון השני שמעניין, זה דווקא חוקרי ימינו יותר נוטים לאמץ, כלומר גם לי מוסקוביץ', גם משה אסיס, שניהם עוסקים בהרחבה במשמעויות של המונחים בירושלמי, שניהם אומרים כמעט בלי להניד אף אף, שטוב, מה לעשות, אצלנו יש מקרה חריג, שחילי דרב יוסי מנהגה, ואחר כך מביאים סברה ולא מקור, אז שהסברה תתמוך בשיטת רב יוסי. אז אלו שני הכיוונים שמראש אנחנו יכולים ללכת בשלב הזה. או שננסה לשחזר כמיטב יכולתנו איזשהו מקור ספרותי שנעלם, או שנגיד לא, הסוגיה לא משובשת, ויש פשוט מקרה יוצא דופן שבו מביאים ראיה מסברה, ולא ממקור. אוקיי, אז בואו נבדוק ראשון את, את האפשרות שיש כאן איזושהי השמטה. ולכן כמו שאתם רואים, השארתי פה חור. בואו נקרא את הסוגיה קודם כל בלי כלום. המשעבד שדה לחברו והלך ומחרה. אני משתף איתכם מסך, נכון? עכשיו כן. עכשיו שוב לא. אני לא יודע, אתם רואים את הטבלה, אני מדבר ומדבר, אני מקווה שאני משתף את המסך איתכם. נכון, אתם רואים טבלה? רואים טבלה, אבל כרגע לא שמענו אותך ועכשיו כבר כן. אוקיי, זה כבר, אוקיי, בסדר. אז עוד פעם, אז המשבד שדה לחברו, והלך ומחרה, רב אחא אומר מכורה לשעה, רבי יוסי אומר אינה מכורה לשעה, חילי דרב יוסי מנהגה, חור, פה חסר משהו, ואז הגמרא ממשיכה, שור מצוי הוא להבריחו, כלומר, אם אתה משעבד שור, את השור אפשר להבריח, שדה אינו מצוי להבריחה. אני צריך לראות מה, מה המשמעות של הדבר הזה. הגעה עצמך שהייתה מכורה לבעל זרוע, אמר רב יודן, אבוי דרב מתניה, מצוי לבעלי זרוע ליפול. ובא גם הגרא, גם שערי תורת ארץ ישראל, והם אומרים, תשמע, נפלה פה ברייתא, ואני אגיד לכם מה נפל, זה הברייתא הזאת. דתני העושה עבדו הפויטיקי ומחרו, אינו מכור. מאיפה הברייתא מגיעה? הברייתא הזאת האמת היא מגיעה בכלל מהבבלי. כן, הבבלי ב... אני רק אזכר בבבא... לא, בגיטין. בגיטין למד ג' יש את הברייתא הזאת, למד ג' עמוד א' עמוד ב', הגרא. לוקח את הברייתא הזאת משם ואומר, זה כנראה הברייתא שנפלה. אבל אז תשאלו אותי, מה קשור שור? עושה עבדו הפויטיק יוכל אינו מכור, שור, מה קשור שור? אין בעיה, אז אנחנו, סליחה, טעיתי. הברייתא הזאת נמצאת בירושלמי בשלושה מקומות, נכון? בפסחים,
ביבמות ובעוד איזה מקום. סליחה, סליחה, זה לא קשור לגיטין, סליחה. כן, אז זה פחות גרוע, כלומר, היבוא של הגרא ושל השרי תורת ארץ ישראל, זה לא מהבבלי, זה בתוך הירושלמי עצמו, הברית הזאת נמצאת, אז זה לא סוף העולם לבוא ולייבא את זה לפה. אבל אז יש לנו בעיה עם השור הזה, מה עושים עם השור, מאיפה השור הזה הגיע? אז הגרא גם כן פה אומר, אין בעיה, אנחנו פשוט נגיע את זה משור לעבדו. ואז איך אנחנו נבין מה קורה פה? רבי יוסי אומר ששדה משועבד לא מכור, חילי די רבי יוסי מנהדה, תראה, העושה עבדו פה איתי כי הוא מכרו אינו מכור, מה ישנה שדה מעבד? לכאורה זאת הראיה שהוא מנסה להביא, אנחנו יוצאים בנקודת הנחה ששדה ועבד זה אותו דבר, ואם העבד לא מכור, אז גם השדה לא מכור. ואיך הולך ההמשך? בהמשך השורה הבאה דוחה את זה. עבדו מצוי להבריחו. כלומר, עבד, היום הוא פה, מחר אתה מחביא אותו במקום אחר, אז המלווה מראש לא כל כך סומך על העבד, השיעבוד הוא לא כל כך חזק, אז עבד אי אפשר למכור. אבל שדה נמצא פה לפנינו, סליחה, אני לא ניסחתי את זה נכון, כלומר העבד, היות ואפשר להבריח אותו, אז על מנת למנוע את הבעיות האלה, אנחנו אומרים, תשמע, אי אפשר למכור עבד, הוא לעולם נשאר ברשותו של הלווה, וממילא בכל מקום שאני אמצא אותו, אני אוכל לטרוף אותו, והמחירה לא תעכב אותי. אבל שדה אינו מצוי להבריחה, אתה לא יכול להחביא שדה, כן, קרקע לעולם עומדת, השדה נמצאת פה, ולכן אפשר לטעון מה אכפת לך למכור את השדה, ומחר הוא יבוא ויגבה את זה, ויטרוף את זה מהלקוחות. כלומר, הנחה פה היא שככל שיותר קל להעלים ולהחביא את החפץ, את השיעבוד, ככה יותר קל למכור, ככה יותר כבד, קשה, סליחה, למכור אותו. עבד קל להעלים, קשה למכור, אבל שדה קשה להעלים ולכן קל למכור. ולכן אין פה חילי די רבי יוסי מנהדה, אל תשווה לי בין עבד לבין שדה. הגמרא עכשיו דוחה את זה. הגמרא אומר, אתה מבחין בין עבד לשדה, וזה לא לגמרי פשוט. הגע עצמך שהייתה מכורה לבעל זרוע. כלומר, מה קורה אם אני הולך ומנסה למכור את השדה המשועבד שלי לבעל זרוע? בעל זרוע זה אדם, אמנם יהודי, אדם אלים, אף אחד לא רוצה להתעסק איתו. אם אני אמכור את זה לבעל זרוע, המלווה לא ילך להתעסק איתו בכלל. זה אדם מסוכן, כן, היום זה, היינו אומרים שזה אחד מהמאפיה, אתה תנסה לתבוע אותו בבית דין, מחר הוא ינקב לך את הצמיגים של, של, של האוטו. אז אפקטיבית למכור את השדה לבעל זרוע זה כמו להעלים את השדה. אוקיי, והאמת היא שאנחנו נתקלים לא פעם ולא פעמיים בגמרא, יותר בבבלי מאשר בירושלמי. איך? הראשון... מה? יש לי כאן שאלה, איך ייתכן שמישהו ילך למכור לבעל זרוע? הרי בעל זרוע אחת הבעיות שהוא לוקח את השדה בלי אומר ודברים. לא, זה סיפור. וזה אנחנו מכירים ממקומות אחרים. אבל את מדברת על סיפור, אנחנו לא מדברים פה על אנשים שבאים וגונבים את השדה ממך, אנחנו מדברים על אנשים אלימים שלא אוהבים שמתעסקים איתם, אז אם הם רוצים שדה, הם באים אמנם ומוכרים אותו, אולי הם קונים אותו קצת בזול, כן, הנחת אלימות או משהו, אבל הם קונים את זה, הבעיה היא שאחר כך לך תריב איתם להוציא מהם את השדה, כן, אז זה הם לא נותנים בכלל, כן, מה שאת הזכרת, זה יותר המושג הזה של סיקריקון, שאנשים באים ושבאים בכוח ולוקחים את השדה. והאמת היא שהייתי באמצע להזכיר שיש מקומות, ושזו טענה מתקבלת, כלומר, הבעלים של השדה מסייע למכור שדה שנגנבה ממנו, מאותו בעל זרוע או אדם אלים אחר, לאדם אחר יותר תמים ויותר נוח, והוא טוען, תשמע, אני עשיתי כאילו
שהשדה היא לא שלי, ואז העיד חתמתי עד על המחירה, כי השני נוח לי, הראשון לא נוח לי. עשיתי חשבון, ברגע שהבעל זרוע הזה ימכור את השדה לפלוני אחר, איתו נתפר אוכל להתעסק. אז אתם רואים את הרעיון הזה, וזה קורה לא מעט, שיש אנשים אלימים שלא מתעסקים איתם. על כל פנים, אתה אמרת בשורה הקודמת ששדה אינו מצוי להבריחה, ולכן אפשר למכור אותה בניגוד לרבי יוסי. נו, הגה עצמך שהייתה מכורה לבעל זרוע, אז יש דרך להבריח שדה. כמו שאפשר להבריח עבד, אפשר גם להבריח שדה. אמר רב יודן, אבוי דרב מתניה, זה לא כל כך נחשב להבריח. סליחה, למה? מצוינן בעלי זרוע ליפול. בעלי זרוע, ככה פליקס מסביר מאיפה הגיעה הזרוע שלהם. הזרוע שלהם הגיעה בגלל שהם מקורבים למלכות, הם מקורבים לכל מיני, אני יודע, פקידים רומים ששם באזור, אבל הפקידים הרומים האלה מתחלפים חדשים לבקרים, ברגע שהפקיד יתחלף, אז כל הבעלי זרוע שתלויים בו גם כוחם ירד. ויכול להיות שיש מכאן רמז או חצי רמז, כאילו מבחינת המציאות ההיסטורית, כן? על עד כמה הפקידות ברמה מסוימת בארץ ישראל בתקופה הזאת הייתה מתחלפת. כן? לא רק הקיסרים שם היו מתחלפים חדשים לבקרים, אבל גם כל שרשרת הפיקוד הייתה מתחלפת כנראה בצורה מספיק תדירה, כדי שרב יהודה נבוי דרב מתניה יוכל לבוא ולומר, מצוין אין בעלי זרוע ליפול. כן? זה שמחרת את זה לאדם אלים, היום זה ככה, מחר זה יהיה אחרת. טוב, לכאורה סוגיה יפהפייה, נכון? כן, לוקחים את הגרה, היה אולי צריך את הגרה, שייבא לנו לכאן את הברייתא הזאת, אבל ברגע שהוא ייבא את הברייתא, אז הסוגיה נראית די כפתור ופרח. אוקיי, נכון, אבל בכל אופן יש כאן כמה קשיים, הייתי אומר גם קשיים לא קטנים, עם ההגעה של הגרא. אוקיי, קודם כל הוא מציע פה הגעה גדולה מאוד, ואם אני יכול לחזור אחורה לרגע, לא רק שהוא מוסיף שורה, הוא גם מחליף, כן, את המילה שורו, הוא מחליף עם המילה עבדו. והבעיה בהגעות כאלה, כלומר, אין לנו שום ביסוס בכתבי יד שלנו, גם אין פה יותר מדי כתבי יד, יש את כתב יד ליידן ואת כתב יד רומי, אבל לבוא ככה ולהגיע ביד חזקה, לא רק להגיע הוספה אלא גם שינוי, זה קצת מרחיק לכת, במיוחד כשאתה לא יכול להסביר איך השיבוש הזה נוצר. אחד מהכללים הוא שכשאתה בא להציע הגעה, אתה צריך להסביר איך הטעות הראה מראש, איך המשפט הזה נפל, איך המילה הזאת השתנתה למילה הזאת וכדומה. אז בדרך כלל אנחנו מסבירים, נותנים הסברים כמו השמטה מחמת הדומות. כן, אנחנו ראינו את זה כמה פעמים, שאם שורה אחת נגמרת עם המילה, אני יודע, שיעבוד, ו... השורה הבאה גם כן נגמרת במילה שיעבוד, אז הסופר סיים להעתיק את השורה הראשונה, מסיט את עיניו לקלף החדש, וכשהוא מחזיר את עיניו לקלף המקורי, העיניים שלו נופלות על השיעבוד השני, והוא ממשיך להעתיק, ואז יוצא שבעצם הוא השמיט שורה שלמה. אבל כאן קשה לראות את זה, כן? קשה לראות איפה יש כאן איזשהו טעות מחמת הדומות או משהו כזה, וכמו כן, איך אתה תסביר איך שור, או יותר נכון עבד, הפך להיות שור. אז אלו קשיים, כלומר יפה מאוד שהסוגיה, אחרי שתיקנת אותה, היא סוגיה יפהפייה, אבל הדרך אליה היא לא מובנת, כלומר איך טעות כזאת הראה. אלו שני קשיים מאוד גדולים בהצעה של הגרא. לו היה לו כתב יד, אז מילא, אבל להגיע ככה מספרה זה יותר בעייתי. ואולי הבעיה השלישית, יש כמה וכמה ראשונים, הרמב"ן בכמה וכמה מקומות,
מצטטים את הסוגיה שלנו כפי שהיא, ואף אחד לא אומר, יש כאן בעיה, משהו נפל, כולם מצטטים את הסוגיה, דנים בסוגיה כאילו שהכל בסדר, ואף אחד לא אומר שהייתה כאן בעיה, או שיש כאן בעיה. אז כל הקשיים האלה ביחד גורמים לנו להתייחס להצעה של הגר"א מאוד מאוד בהיסוס ובספקנות. כן, מעניין, גם שרי תורת ארץ ישראל אומר אותו דבר, מוזר שהוא לא מצטט בשם הגר"א, אבל כמה שהבנתי הוא בעצם אומר אותו דבר. ככה שלסיכום, פליקס, יהודה פליקס, על הסוגיה שלנו אומר ככה, הוא אומר שכן, אמנם יש איזושהי השמטה בסוגיה, אבל אני לא יכול לקבל את ההגעה של הגר"א בגלל הסיבות שהרגע מניתי. ככה שהוא מסכם, לא נותר לנו אלא לומר שהתלמוד התייחס לברייתא שלא הגיע לידינו, מעין זו שבבבלי, זה מה שבלבל אותי מקודם, בבא קמא למד ג', שלפי המחר שור, מחור הוא לחרישה, ואין בעל החוף גם ממנו את דמי החרישה. אז פליקס אומר, אני חושב שיש כאן, אני מסכים שיש כאן השמטה בסוגיה, אבל אני לא יכול לקבל את ההצעה של הגר"א. אוקיי, בסדר. אבל זה הכיוון האחד, שלומר שיש כאן שיבוש, לנסות להשלים את השיבוש, או פשוט להישאר בצריך עיון כמו שפליקס נשאר. אבל כמו שאמרתי, במיוחד החוקרים של ימינו, אבל מסתבר שגם הראשונים, הם מבינים שהסוגיה היא באמת כפי שהיא, אין כאן השמטה, אבל יש כאן חריג, סליחה, מה החריג? בדרך כלל חיילי דרבי פלוני מהדה זה מתייחס לברייתא, וכאן חיילי דרבי פלוני מהדה באופן מוזר מאוד, בעצם בנוי על סברה. כלומר, אנחנו מביאים הוכחה לרב יוסי מסברה. תכף, אני לא יודע, הסברה היא לא כל כך, היא לא כל כך פשוטה בעיניי, אבל תראו איזה יופי, למזלנו, יש לנו את רבנו קרסקס. מי שמכיר את הריטווה שמוסד הרב קוק על גיטין, בעצם יש שם שני כתבי יד, ולמרבה הפלא, לא למרבה הפלא, למרבה האירוניה, אף אחד מהם זה כנראה לא הריטווה. יש שני כרכים וכל כרך מחולק לשניים, הראשון זה חידושים מכתב יד, הם קוראים לזה, שזה איזשהו תלמיד של הריטווה, סליחה, שמצטט ממנו, והפירוש השני זה רבנו, חידושי רבנו קרסקס. טוב, אז הם עטפו את זה בחידושי הריטווה, אבל זה לא הריטווה. על כל פנים, רבנו קרסקס מתפרש ככה, פירוש חילה דרב יוסי דאמר אינה מכורה מן הדה שור מצוי להבריח, כלומר מה הטעם, כן, כלומר אני מביא לך סברה, מה הטעם תאמר דמכורה משום דשור, כלומר דמטלטלינו שעשויים להבריח. אז שור אולי הוא לא מכור בגלל שאפשר להבריח בקלות, אבל קרקע אינו מצוי להבריח, קרקע אי אפשר להבריח, והיית חושב, וכשיבוא לגבות ימצאנו זה, ימצאנו, זה אינו. כלומר, היית חושב אולי שדווקא שור מחור וקרקע לא מחור, סליחה, ששור לא מחור וקרקע כן מחור, לא. דפעמים דשדה נמי עשוי להבריח. וכגון שהייתה מכורה לבעלי הזרוע, אם יבוא לגבות חובו לא יוכל להוציאה מידם. אז היית חושב שיש הבדל בין שור לבין שדה. שור אינו מכור ושדה כן מכור בניגוד לרב יוסי, לא. תדע לך שגם שדה אינו מכור בדיוק מאותה סיבה, כי שדה אפשר להבריח. ואז בא רב יודן ודוחה. אמר רב יודן, עשויים בעלי זרוע ליפול, פירש רב יודן בא לפרש תיימא דרב אחא, למי שאומר שזה כן מכור, ואמר דמכורה, משום דסבר דקרקע אינו עשוי להבריח, שאינו דומה למטלטלין, ואפילו כשמכרה לבעלי זרוע נמי, משום דעשויים בעלי זרוע ליפול. אין הבדל הלכה למעשה יותר מדי ענק,
בין ההצעה של הגר"א לבין ההצעה שלנו כאן. פשוט צריכים לסדר את הסוגיה אחרת. ועכשיו אני כאן מסדר את הסוגיה לפי איך שהרבנו פרסקס רוצה להציע את זה. חיילי דרבי יוסי מנהדה, והסברה כאן צריך לשים לב בעצם בנויה על שני שלבים. היית חושב שור מצוי להבריחו ועל כן אינו מחור. שדה אינו מצוי להבריחה ועל כן כן מחור. לא, הגה עצמך שהייתה מחורה לבעל זרוע. זאת אומרת שגם שדה כמו שור שניהם אינם מחורים כי את שניהם אפשר להבריח. ואז בא רב יודן ואומר בכל זאת, תשמע, יש הבדל בין שור לשדה, כי גם אם אתה מוכר את השדה לבעל זרוע, סופו של בעל זרוע ליפול, שזרועו תיבש. אבל שור, ברגע שיברחת, יברחת. גם כאן, לכאורה רבנו קרסקס הצליח להסביר בצורה די יפה, חסרים כמה מילים, אבל הוא הצליח לכאורה להסביר בצורה די יפה את הסוגיה, כאילו אתה לא מרגיש שיש כאן בעיה. אוקיי, אז יפה מאוד, אבל גם כאן יש כמה קשיים. דבר ראשון, כמו שאמרתי לפני כן, קצת חסרים פה מילים. כן, לא כל כך ברור, שור מצוי לבריחו, שדה אינו מצוי לבריחו, ולכן מה? חסרים כמה מילים. אבל הבעיה היותר גדולה, זה הביטוי הזה, הגע עצמך. כן, אם אתם שמים לב, לדעת רבנו קרסקס, הגע עצמך זה חלק מחיילי דרבי יוסי מנהדה. כן, ואולי אני אחזור על הדברים. היית חושב ששדה באמת מחור, כי אינו מצוי להבריחו, דע לך ששדה מצוי להבריחו, הגע עצמך שהייתה מחורה לבעל זרוע. וכאן יש לנו בעיה מצד הטרמינולוגיה. כי הגע עצמך זה מונח קושייה, שבכל הירושלמי הוא בדרך כלל לא ממשיך את הדיון הקודם, זה לא חלק ממנו, הפוך, זה התקפה. אתה אמרת משהו ואני מקשה עליך, רגע, הגע עצמך, תחשוב על זה רגע. זה מונח קושייה. ואילו לפי איך שרבנו קרסקס מסביר כאן את הסוגיה, הגע עצמך זה לא קושייה, אלא זה חלק מהדיון, זה חלק מהחלק דרבי יוסי מנהדה. וזה בעייתי. כן, כי אנחנו לא מכירים את המונח הגע עצמך בשום מקום בירושלמי שמתפקד אחרת מלהציע קושייה. וכאן המקום לומר, תראו כבר פעמיים בדיון שלנו הערב, אנחנו דיברנו והיינו צלויים בהבנה של המונחים. כן, אז בבבלי אנחנו די סוחים. כן, טניה, טניה כבתי דפלוני, קשיה, מייטיבי, כל התמרורים האלה, זה ממש תמרורי דרך, באמת עושים את החיים קלים, ואתה יכול לנסוע באוטוסטרדה בקלות. כן, עד כדי כך שאנחנו לא מספיק אולי מעריכים את כל המונחים האלה שבבבלי. אבל בירושלמי מתברר שיש בדיוק אותו מערכת של שילוט ושל תמרורים, רק שצריכים להבין אותם. וברגע שמבינים את התפקיד של כל התמרורים האלה, לפעמים זה, כן, זה, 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 זה מסייע לפירוש שלך, אבל הנה דווקא כאן זה קצת מקשה לפירוש הזה, כי הפירוש הזה של רבנו קרסקס בעצם אונס את הביטוי הגע עצמך ומשתמש בו בצורה אחרת מהרגיל. אני רמזתי לפני כן גם למשה אסיס וגם לליד מוסקוביץ' שהם באמת עשו עבודה גדולה מאוד כדי לנסות לתת לנו ללומדים כלי עזר, את הספרים, הטרמינולוגיה ואוצר לשונות, שבעזרתם אנחנו יכולים להבין את התפקידים של התמרורים האלה. אז אם אנחנו במסגרת הלימוד שלנו מנסים גם לאסוף כלים להבא, אז במיוחד הספר שלי בטרמינולוגיה, איפה זה נעלם לי, זה מסתובב לי פה באיזה מקום, בדיוק השתמשתי, אבל זה קבור לי פה באיזה מקום,
הטרמינולוגיה בירושלמי, הוא ספר ממש ממש חשוב, וצריך כל פעם שמגיעים לביטוי לבדוק שאתה משתמש בו נכון. אני רק אוסיף כאן עוד פרט קטן, התצלום הזה ששמתי פה, זה תצלום מכתב יד רומי. אנחנו דיברנו על זה שכתב יד רומי הוא משובש, אבל תראו מה קורה פה. כן, זה תצלום מהשורה שהרגע קראנו, כן? שור מצוי הוא להבריחו, שדה אינו מצוי להבריחה, הגע עצמך. מעניין שהסופר של כתב יד רומי, תראו איזה רווח גדול, הוא עשה בין, בין, בין שני המשפטים האלה. כן, שדה מצוי אינו מצוי להבריחה, רווח גדול, הגע עצמך. אני לומד מזה שלפחות הסופר של כתב יד רומי, אם תרצו הסופר של מי שהסופר הזה העתיק ממנו, הוא הבין שבאמת הגע עצמך זה לא המשך טבעי של המשפט הקודם, זה כבר איזשהו עניין ורעיון חדש, אז הוא שם רווח. ואתם באמת יכולים למצוא כאלה רווחים בתוך כתב יד רומי, לא רווחים להפריד דווקא בין בין, בין סוגיות וכאלה, אלא בתוך הסוגיה עצמה הוא שם לפעמים כאלה רווחים, ואני מפרש את זה כאן, כי הוא מבין שמתחיל כאן סוג של רעיון חדש, או מחשבה חדשה. מי שהתעסק לא מעט עם כתב יד רומי, חבר שלי שנקרא יעקב מאיר, שנייה אחת, מישהו שאומר משהו? כן, אוקיי, טוב, אני מצטער שולמית, אני רק עכשיו שמתי לב. אז שאלתי אותו, שאלתי את יעקב מאיר, כאילו, מה יש לך להגיד לי על הרווחים פה? אבל טוב, לצערי, לא, הוא לא היה לו משנה סתורה להגיד, הוא יכול היה רק בסך הכל להסכים שבאמת הוא גם כן היה מפרש שרווח כזה גדול מעיד על כך שזה מחשבה חדשה. לפי רבנו קרסקס, הרווח הזה לא צריך להיות. לפי רבנו קרסקס, הגע עצמך, זה עדיין חלק מהסברה. שזה, עוד פעם אני אומר, הוא קשה מאוד לדעתי. אוקיי, בסדר, אז אנחנו ראינו כאן שתי כיוונים לפתרון. אני חוזר אחורה לקצת, אם אני מוכר, חוזר אחורה לפה. אנחנו ראינו את חילי דרבי יוסי מנהדה, ציפינו למקור ספרותי ולא מצאנו, עברנו מיד לשור מצוי להבריחו. וראינו שני כיוונים שניתן למצוא כאן במפרשים. הגר"א, שערי תורת ארץ ישראל, מציעים להשלים את החסר, עם כל הקשיים שהצענו על ההצעה שלהם. פליקס מסכים איתם חצי, אומר אתם צודקים, חסר פה משהו, אבל אני לא יודע להשלים, כמו שאתם יודעים להשלים. והכיוון השני הוא הכיוון שכנראה עולה דווקא בראשונים, שבאמת אנחנו לא מצפים למצוא כאן מקור ספרותי, אנחנו משתמשים במצושו מצוי ולהבריחו, זה החילי דרבי יוסי מנהדה, אלא שההסבר לפחות של רבנו קרסקס מכריח אותנו לחבר את הגע עצמך לא כקושייה, אלא כהמשך המשפט. וזה בעיניי די קשה. טוב, בואו נתייחס טיפה למונח הזה בעלי זרוע. כן, אז פליקס מסביר, והצדק עמו אני חושב, שבעלי זרוע זה דווקא יהודים. יהודים תקיפים, שהם היו קרובים למלכות, ובגלל הקרבה שלהם למלכות הם חשו בנוח, איך אומרים, לעבור או כמעט לעבור על החוק. הביטוי הזה מצויים עם בעלי זרוע ליפול מופיע אצלנו, וזה מופיע גם כן בירושלמי בנדרים, בהקשר מעניין שאני רוצה לעבור עליו. אז שם מדובר שהמוכס מגיע לעיר, והוא רוצה לגבות ממך מכס על המוצרים שלך, על החנות שלך וכולי, אז אתה יכול לנדור להם, לנדור לשקר, ולהגיד להם, תשמע, הסחורה פה זה לא שלי, הסחורה הזאת היא שייכת למלך, הסחורה הזאת שייכת לגויים, וככה איכשהו לנפנף אותם מעליך.
למה שהגוי יתרשם מהנדר שלך, אני לא יודע. יש שם גם איזה מקום, אפשר לנדור שזה תרומות, אפשר לנדור שזה מעשרות, אז אנחנו כמובן לא ניכנס לפרטים של אותה סוגיה, הנקודה שחשובה לענייננו זה שהמשנה מתירה לבן אדם כביכול לנדור בשקר, כדי לברוח מהמכס. והברייתא אומרת שם, תני תולים בגויים ובמלכות, אבל לא בישראל. כלומר, מה יקרה אם אני יבוא אליי מוכס, ואני אגיד לו, תשמע, הרכב הזה כאן שאתה רוצה לגבות עליו מיסים, זה לא שלי, זה של השכן שלי ממול, שהוא בעל זרוע, לך תתעסק איתו. ואז כמובן שהמוכס לא רוצה ללכת להתעסק עם בעלי זרוע, אותו בעלי זרוע מקורב למלכות, אז אולי זה רעיון טוב שאני אנדור, במקום להגיד בגויים ובמלכות, אני אנדור בשכן שלי שהוא בעל זרוע. אומרת הברייתא, לא, אל תעשה את זה. תולים בגויים ובמלכות, אבל לא בישראל, שבעלי זרוע מצויים ייפול. היום נכון, השכן שלך הוא גדול ומפחיד, והמוכס לא יתעסק איתו, מחר המלכות תתחלף, הפקידות תתחלף, הבעל זרוע הזה ייפול, ואז המוכס כבר לא יפחד, ויבוא ויגלגל הלא יקדמית, ואז הוא יבוא ויגיד, וואלה, 20 שנה לא גביתי ממך מכס, בוא תחזיר לי את הכל. כאשר מתברר שאותו רכב שאתה כבר 20 שנה אומר שהוא לא שלך אלא שהוא לבעל זרוע, באמת אתה גורם עוול לאותו בעל זרוע. כאן יש בראשונים, אני מבין שאני קצת סוטה מהרצף של השיעור, אבל זה מעניין, המחלוקת הזאת, יש קצת מחלוקת אם אני מבין נכון, מה הבעיה? כן, זה לא ייפול ויגלגל הלא היא קדמית. למה בדיוק זה לא רעיון טוב לנדור בבעלי זרוע? אז רבינו ירוחם אומר, בעלי זרוע מצויים ליפול, היום או מחר ייפול כוחו וזרועו, ושוב לא יפחד המוכס ממנו, ויגלגל עליו כל מה שתלה בשמו בזמן שעבר. כלומר, אתה עלול להסתבך, כי ברגע שהבעל זרוע הזה ייפול, המוכס יחזור אליך ויגיד, היום כבר לא מעניין אותי שאתה אומר שזה שייך לו, אתה מחזיק ברכב, אתה צריך לשלם את המיסים, את המכס, בשם אותו אדם. ואז יש כאן בעצם, אין כאן דין שאין תולין בבעלי זרוע, אלא זה יצא טובה כמה שבן. אם אתה נודר בגוי, אתה נודר במלך, אתה יודע, זה יחזיק לך, זה לא יבוא אחר כך בהפוכה ויתנקם בך. אבל אם אתה תצלה בבעל זרוע, זה משהו שהוא נזיל, היום הוא פה, מחר הוא שם, ומחרתיים יבוא המוכס ויגיד איפה היית כל השנים האלה. כך אני מבין את רבנו ירוחם, ויגלגל עליו כל מה שתלה בשמו בזמן שעבר. ואני לא יודע מי זה בדיוק עליו הזה, אני בעצם מפרש את זה עליו, זה על אותו נודר. הנימוקי יוסף אומר משהו יותר ברור. הוא אומר ככה, לפי שמצויים בעלי זרוע ליפול, ואז יבואו האנסים להזיקו, משום שהפסידו בשבילו מתחילה כשהיה תקיף. או מה יקרה? 5 שנים, אני אומר, זה לא שלי, זה שלו, זה של הבעל זרוע, אז הם לא מעיזים לגעת בבעל זרוע, אבל הם שומרים רשימה. בעוד 5 שנים הבעל זרוע הזה נופל, הם באים אליו וגובים 5 שנים אחורה. עכשיו הבעיה היא שבעצם זה לא שבצדק, כי מה שאתה כל השנים האלה נדרת, שזה שייך לבעל זרוע, זה לא היה נכון, זה היה שלך. ולכן אסור לעשות את זה, על מה שאין לאדם להציל ממונו, שאפשר שיגיע מזה נזק לחברו, אפילו שהוא ספק. אז זה נורא מעניין, כלומר, נמקי יוסף אומר שיש כאן איזשהו דין, הוא לומד מכאן דין, כלומר, אתה לא יכול להציל את הנכסים שלך, על חשבון שתגרום אולי נזק לחבר שלך. כן, אנחנו מכירים אין אדם מציל עצמו בממון חברו, או אדם כן מציל עצמו בממון חברו. אבל אדם שיציל את ממונו בממון חברו, אפילו ממחמת הספק,
זה לכאורה אסור. אז זה אני חושב מעניין. רבנו ירוחם, אני מפרש אותו, אולי אני טועה, שזה רק יצא טובה כמה שמלן, אל תזרוק את הכל עליו, כי מחר יבואו ויגבו את הכל ממך למפרע. הנימוקי יוסף, הוא אומר לו, יש כאן איסור. אתה תזרוק עליו את כל, את כל הנכסים שלך, תייחס אותם אליו, החבר'ה שם שומרים רשימה, ובעוד 5 שנים הם יבואו לבעל זרוע ויגידו, או, כל הנכסים האלה, וזה בכלל לא הנכסים שלו, אתה הרי אמרת שזה הם שלו. אז זה הדבר אחד, ואני מסיים את החלק הזה ורק אומר שוב שזה מעניין שהביטוי הזה מצוין בעלי זרוע ליפול, אני חושב שיש לזה אולי איזשהו לימוד היסטורי, כן? שמצוין בעלי זרוע ליפול, זה מצוין באמת, כלומר זה קורה, לא פעם במיליון שנה, אלא באמת אדם יכול בקלות היום פה ומחר שם, ואם זה נכון, אז בעצם זה קצת גם מאיר אחורנית על התדירות של ההתחלפות של הפקידות של הרומים בארץ ישראל באותו זמן. טוב, אז בכך סיימנו את הסוגיה של המשעבד שדה לחברו. מיד אחר כך מגיע עוד ברייתא. תני, הכותב שדה הפויציקוי לאישה בכתובתה, ולבעל חוב בחובו, ממכרה הרי זו מכורה, והלוקח יחוש לעצמו. אוקיי, אז הברייתא כאן, בואו נראה אם אנחנו משווים אותה לברייתא הקודמת, אז קודם כל כאן כתוב מפורש הפויטיקי ולא סתם המשעבד. פה למעלה, חבל שלא הבאתי את הברייתא הזאת, אבל כאן כתוב המשעבד שדה לחברו, אצלנו כתוב הכותב שדה הפויטיקי, לאישה בכתובתה ולבעל חוב בחובו. אוקיי, המשך, מחרה הרי זו מחורה. זה לכאורה ברייתא שמסייעת לרווחה, נכון? אם אנחנו משווים בין הברייתא הזאת לברייתא הקודמת, בברייתא או במקרה הקודם, המשבד לשדה לחברו, רווחה אמר מחור, רב יוסי אמר אינו מחור, והאמת היא שאני אפילו לא בטוח שזה ברייתא, אבל נניח שכן, והנה כאן יש לנו ברייתא לכאורה מפורשת כמי, כרווחה שאומר שזה מחור. כותב שדה הפויטיקי לאישה בכתובתה ולבעל חוב בחובו, מחרה, הרי זו מחורה והלוקח יחוש לעצמו. הרמב"ן מבין באמת שזה סייעתא לרב אחא, או יותר נכון קושיה על רב יוסי, והוא מבין את ההמשך פה כאיזשהו תירוץ. מצניתין בשאמר, לא יהיה לך פיראון מזו. כן, המשנה כאן שאומרת שהמחירה מועילה, זה במה שאנחנו מכנים הפויטיקי רגיל. לא יהיה לך, בשאמר לה, סליחה, יהיה לך פיראון מזה. הנה, השדה הזאת משועבדת לך. מה פליגין, מתי רב אחא ורב יוסי חלקו, בשאמר לה, לא יהיה לך פיראון אלא מזו. לא יהיה לך פיראון אלא מזו, זה מדבר כמובן על מה שאנחנו מכנים הפויטיקי מפורש. עכשיו, המון ראשונים קופצים על הסוגיה שלנו, בהמון מקומות, בכתובות, בבבא בתרא, ביבמות, כי בעצם הסוגיה הזאת כאן היא די יסודית בהבחנה בין הפויטיקי להפויטיקי מפורש. כן, וכאן יוצא שלחולי אלמה, הפוטיקי סתם, לחולי אלמה מחרה מחור. זה הברייתא שלנו, צמי הכותב שדה מחרה, הרי זה מחורה. והמחלוקת בין רב אחא לבין רב יוסי, האם הפויטיקי המחירה מועילה בו, זה דווקא בהפויטיקי מפורש. כן, ואז הרמב"ן אומר את זה, הלכה למעשה הוא קצת תקוע, הוא אומר לנו, יופי, שאני יודע שיש מחלוקת בירושלמי בין רב אחא לרב יוסי לגבי הפויטיקי מפורש, אבל אין לנו
בהלכות קצובות של הירושלמי, ככה הוא מתבטא באיזה מקום, הוא אומר, אני לא יודע איך פוסקים בירושלמי, ואז הוא נשאר בעצם באותו מצב. אבל חשוב להבין שבעצם הברייתא הזאת כאן, די נידחת, כן? במסכת שביעית, היא ברייתא די יסודית, סוגיה די יסודית, בעיני הראשונים, בדיונים שלהם על, על שיעבוד קרקעות ועל ההבדל בין הפויטיקי להפויטיקי מפורש. טוב, זאת הסוגיה הזאת, ואחר כך הירושלמי ממשיך ואומר ככה, רב אמר, פגמה לא זקפה, זקפה אף על פי שלא פגמה, אני רבחיה עד שתפקום ותזקוף. כן, בסוף הסוגיה הקודמת יש את שתי השורות האלה, ולכאורה אתה לא מבין מה זה. כן, אני לא הצלחתי להבין איך זה מתקשר לסוגיה הקודמת, עד שישוויתי למקבילות, ואז בעצם התשובה היא פשוטה. בוא נסתכל, בוא נתחיל עם התוספתא בצד ימין. כתובת אישה. מעניין הרי, כתובת אישה זה גם חוב. האם השמיטה משמטת כתובת אישה? או אם אני יכול להשתמש בלשון הבבלי, אי מתי כתובה משמטת? עונה התוספתא ככה. פגמה וזקפה, הרי זו משמטת. כלומר, האישה צריכה לפעול ולעשות שני דברים. א', היא צריכה לפגום את הכתובה. לפגום את הכתובה, הכוונה היא לגבות חלק ממנה. כן? הכתובה היא כבר לא מלאה. נו, ומה עם השאר? את השאר היא אומרת, טוב, זה יישאר כמו הלוואה. אז היא צריכה גם לפגום את הכתובה, וגם את העודף, את השארית של החוב, היא צריכה לתרגם מכתובה להלוואה. ברגע שעשית את זה, אז לכתובה הזאת יש דין של חוב רגיל, והשמיטה משמטת אותה. אבל פגמה ולא זקפה, או שהיא זקפה ולא פגמה, הרי זו אינה משמטת. כלומר, אם האישה גבתה חלק מהכתובה, והיא אמרה, טוב, בסדר, שאר הכתובה יישאר כמות שהוא, אז יש לזה דין של כתובה. לחליפין, גם אם היא אומרת שכל הכתובה יהיה כמו מלווה, זה לא משנה כלום, והרי זו אינה משמטת. אז עכשיו, כשאנחנו מגיעים לירושלמי, לכאורה ברור לנו שיש את המחלוקת. יש כאן בעצם, למרות שאין כאן כותרת, יש כאן דיון, וזה הגיוני. המשנה בשביעית, פרק י' הלכה א', דיברה על שטרות שונים או על חובות שונים שנשמטים ולא נשמטים, אז כאן אנחנו מוסיפים לנו עוד פרט. מה קורה עם שמיטת כתובה? רב אמר, פגמה ולא זקפה, זקפה אף על פי שלא פגמה. כלומר, רב בעצם חולק על התוספתא, וטוען שדי בפעילות אחת כדי להפוך את הכתובה לחוב רגיל שחשוף לשמיטת כספים. תני רבחיה, והרבה מאוד בירושלמי, תני רבחיה זה בעצם הברייתא שלנו. תני רבחיה עד שתפקום ותזקוף. כן, אז בתוספתא יש דעה אחת של רבחיה, בירושלמי יש שתי דעות, יש את הדעה של רבחיה, ויש את הדעה של רב. בבפלי יש אותם שתי דעות, רק שהשמות מתחלפים. כן, וזה לפעמים יפה, או אם תרצו מתסכל, לראות את זה. כן, איך השמות מתחלפים בין התלמודים השונים, זה מאוד מעניין לנסות להבין איך זה קורה. כלומר, זה מסורות מקבילות, זה מסורות שאיכשהו התבלבלו בדרך, אבל הנה לנו בבבלי, איצמר, מאי מתי כתובה משמטת, וזה הבבלי המוכר שמסביר מראש על מה הוא הולך לדבר, ואין כאן יותר מדי ספקות על מה הסוגיה מדברת בכלל. איצמר, מאי מתי כתובה משמטת, רב אמר מי שתפקום ותזקוף, שזה מתאים לדעת הברייתא, וזה מתאים לתוספתא, אבל זה לא מתאים לדברי רב בעצמו בירושלמי. כן, בירושלמי רב מסתפק באחת משתיים, או פגמה או זקפה,
ובבבלי פתאום רב הוא זה שדורש את שניהם. ושמואל אמר, פגמה אף על פי שלא זקפה, זקפה אף על פי שלא פגמה. כן, שמואל בבבלי פתאום מתאים לרב בירושלמי, וזו אותה דעה שלא מופיעה בתוספתא בכלל. בהמשך בבבלי, וכבר לא הבאתי את זה, סליחה, אומרים, תניא קבתי דרב, ומצטטים את התוספתא, תניא קבתי דשמואל, מצטטים איזה ברייתא אחרת, ושלום על ישראל. אבל כאן ממש מעניין לראות איך המסורות כאן עובדות במקביל, ומשתנות ממקום למקום, וזה כמובן עולם ומלואו, לנסות להסביר, כמו שזרמסתי לפני כן, איך המסורות מתחלפות, למה הן מתחלפות וכו'. טוב, אני חושב שאולי נעצור כאן, זה בעצם מביא אותנו למשנה הבאה, או יותר נכון, לפסקה הבאה במשנה, לגבי הקפת חנות. הנה, אם אתה הולך למכולת ואתה, איך אומרים, משלם על החשבון, אז זה השמיטה לא משמטת, עד שאתה בא והופך את זה רשמית למלווה. את זה אנחנו נשאיר בעזרת השם לשבוע הבא, את הקפת החנות, ואנחנו נסיים כאן. אז תודה רבה לכולם, אם יש הערות או שאלות זה גם זמן טוב לשאול. תודה רבה הרב. גבריאל, אני רואה שהגעת בסוף. אני רק רוצה לומר שאפשר לשים את זה על הרקע ההיסטורי, את המחלוקת של רב אחא ורבי יוסי, רב אחא הוא יותר מאוחר ולכן נינה מחורה, סליחה, מחורה, ואצל רבי יוסי, שהוא יושב בתקופה של סביב מרד בר כוכבא, הנושא של מכירת קרקעות הוא הרבה יותר דרמטי. באיזה מובן? כמו המשנה בסוטה אומרת שבעלי זרוע שייך לתקופה שאחרי חורבן הבית. משחרב הבית גם בעלי זרוע. ולכן חלק מההבנה פה, לפי דעתי גם קשורה לעניין, שכשאתה נמצא בתקופה של מצוקה, שבה אתה סביב אירועי מרד בר כוכבא, אולי קצת לפני, קצת אחרי, אתה לא רוצה שקרקעות יימחרו. לעומת זאת, בתקופה מאוחרת יותר, הסיפור הוא כבר קצת אחר. אתה לא רוצה שקרקעות יימחרו, פשוט כדי לשמור על יציבות של הכלכלית. כן, יציבות כלכלית של האיכרים בארץ ישראל. רבי יוסי הוא בכלל, הוא גלילי, אז הסיפור הגלילי הזה, גם הסיקריקון, זה הבדל בין סיקריקון ביהודה ובגליל. אוקיי. בנושא של איך אתה מתייחס לנושא של בעלות על קרקעות, מכירת קרקעות, העברת קרקעות, בתקופה הזאת זה משהו שהוא הרבה יותר דרמטי בהתייחסות שחכמים אליו. יפה, אוקיי, וואו, תודה רבה על הדבר הזה. אוקיי, יפה, תודה, תודה חגי. הם בדו. אוקיי, אז לילה טוב לכולם. לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה. תודה רבה.